כולם רוצים למכור את הנכס שלהם במחיר הנכון ובזמן הקצר ביותר. כמה מסובך זה צריך להיות? זה לא מסובך, אבל מאוד מורכב. כיום, בעידן הדיגיטלי, צריכים לדעת איפה להשקיע כסף בשיווק, באילו נתיבים לבחור, ואיך להתמקד ברשתות החברתיות בקידום ממומן ופילוח מקצועי. יש כל כך הרבה אופציות, חשוב לבחור נכון. בזכות היתרון שלנו בעולם הדיגיטל, נשים את הנכס שלכם על המפה. בראש ובראשונה נעריך את הנכס שלכם בצורה אידיאלית ויסודית, נפיק קמפיין הראוי לנכס שלכם, שמורכב מצילום מקצועי, וידאו מרקטינג, חשיפה בינלאומית ברשתות החברתיות כמו גוגל, פייסבוק ואינסטגרם, על ידי פילוח ממוקד הפונה לקהל היעד הרלוונטי, וכך נבטיח את סיכויי ההצלחה. בנוסף לתחום הדיגיטל, אנחנו נפרסם את הנכס שלכם בכל אפיקי המדיה הכתובה, כמו גלויות המופצות לקהל היעד, עיתונות מתקדמת ודיבור ישיר. לא נחסוך בתהליך הכי משמעותי בחייכם. הטיפול בלקוחות המתעניינים בנכס שלכם צריך להתנהל בצורה אופטימלית. בין אם זה בצד הפיננסי, כמו בירור תקציב מול הלקוח וליווי צמוד מול יועצי המשכנתאות שלנו, לבין הצד המשפטי, כמו הוצאת תרשים טאבו, חוזים וכל המידע הנדרש להתנהלות מול רשויות המיסים. זהו, כמעט סיימנו. עכשיו, כשהנכס קיבל את היחס הראוי לו, והלקוחות הפוטנציאליים מראים עניין ממשי, נוצר ביקוש מסיבי, וכך בעצם נמקסם את שווי הנכס בשלב החתימה. ככה, כל התהליך מתבצע בצורה נכונה, מקצועית ויסודית, לשביעות רצונם של כל הצדדים. מברוק, נמכר. בגרינום נחשוף את הנכס שלכם בכל מכשיר, בכל מדיה ובכל זמן. הגיבוי שלנו הוא הביטחון שלכם. גרינום.